אחים ואחיות יקרים, אנשים לא יודעים שבמוצאי שבת טמון כמעט כל הסגולות. הייתי אומר, המרכז של הסגולות נמצאים במוצאי שבת. זה מתחיל בסעודת מלווה מלכה, אבל עוד לפני כן בהבדלה. ידוע שמי ששופך את היין של ההבדלה, זאת אומרת, חז"ל אומרים שבית שלו נשפך פה יין של ההבדלה, אין בו סימן ברכה. ולכן אדם שרוצה שיהיה לו שפע גדול בפרנסה, שפע גדול בכלל בחיים, ידאג לשפוך את היין של ההבדלה על הרצפה. זאת אומרת, צריך להסביר לאישה, שהיא לא תתרגז, שיש בזה ברכה גדולה. אחר כך, את היין של ההבדלה, אחרי שעשיתם את ההבדלה, יש עניין לשים על העיניי, ולומר מצוות השם ברע מאירת עיניי. וזה עוזר, אם יש לו ליקוי ראייה וכולי, זה עוזר לו. עוד דבר, לשים בכיסים את היין של ההבדלה, כן, כמה טיפות, ולומר סימן טוב ומזל טוב יהיה לנו, לכל ישראל, אמן. נוסף על כך, לומר, ליד העיניים, והער איננו בתורתך, לשים על המצח ועל העיניים, והער איננו בתורתך. אז אדם זוכה על ידי זה שיהיה לו דבקות בלימוד התורה. עוד דבר, אחים ואחריות יקרים, העניין של מוצא שבת, אדם שאוכל סעודת מלווה מלכה ורוצה פרנסה בשפע, הרי אנחנו יודעים שסעודת מלווה מלכה מקורה. מלווים את המלכה. כתוב, הנה סולם מוצב ארצה. אומר שם הבעל התורים, סולם בגימטרייה ממון. כל אחד רוצה שיהיה לו כסף. סולם ראשי תיבות, סעודת לוויית מלכה. אם אתה תקפיד על סעודת מלווה מלכה באמוצי, בלחם, אתה תזכה שיהיה לך פרנסה בשפע והרבה הרבה ממון, וזה מה שכולנו רוצים, שיהיה סימן טוב ומזל טוב לנו, לכל ישראל, אמן.